אני קורא בסימן תקג'. התורה התירה לנו לבשל, למרות שבשבת מלאכת הבישול אסורה מן התורה, והרי כל מלאכת העבודה לא תעשו ביום טוב, אף על פי כן הבישול אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם. ולכן מותר לכתחילה, כולנו מבשלים או אופים ביום טוב כדי ליהנות ולשמוח בשמחת יום טוב. חכמים אסרו בחלק מהמלאכות, את המלאכה הזו ודאי שלא אסרו, כי אוכל טרי חם, ודאי שאין לך הנאה גדולה מזו שמחת יום טוב, ולכן גם אין גזרה מדרבנן, אלא הכל מותר בלכתחילה, בתנאי שאני מבשל או אופה לאותו היום. אבל אסור מדרבנן לאפות או לבשל לחול. יש נשים רבות, נשים עובדות, אין להן זמן כל יום לבשל. מה הן עושות? פעם בשבוע היא מבשלת, ומכניסים את הכל למקפיא. הילדים באים בצהריים, אמא לא נמצאת, לוקחים, מחממים ואוכלים. אז היא רוצה לנצל את חג השבועות, יש לה הזדמנות, ולבשל בשביל כל השבוע. זה הדין שלמדנו בגמרא בצ"ז, אסור, אין יותר לבשל מיום טוב לחול. אבל הגמרא ממשיכה, ממלאת אישה קדרה בשר, אף על פי שאינה צריכה, אלא לחתיכה אחת. זאת אומרת, חלק מזה יאכל ביום החג. אמנם היא צריכה רק צלחת אחת, והיא שמה בסיר, יש שם 10 קילו, היא שמה גזר ותפוחי אדמה ובשר וכו', אפילו אחי, כשהיא עושה בבת אחת, וחלק מזה יאכל ביום טוב, מותר הדבר בלכתחילה. ולמה? מדוע התירו את זה בלכתחילה? רש"י מסביר, אין כאן טרחה נוספת. אתה עושה את הכל בבת אחת. אתה צריך 400 גרם ליטר מים. במקום 400 גרם, שופכת שמה ליטר. אותו דבר, אתה פותח את הברז, הכל נעשה בבת אחת. היא פותחת את המקרר להוציא בשר. במקום להוציא 200 גרם בשר, היא מוציאה קילו. בבת אחת היא מוציאה את הכל, הכל נעשה בבת אחת, בטרחה אחת. ולכן הדבר מותר בלכתחילה, אין בזה שום איסור. תודה. רגע. טעם שני, הרשב"א אומר, כשאני מבשל הרבה, האוכל יוצא טעים מאוד. אתה מבשל מעט, רק צלחת אחת, האוכל לא כל כך טעים. ונמצא שאת אותה הצלחת שאכלתי ביום טוב, אכלתי אותה בטעם משובח יותר, נהנית ביום טוב עצמו, ולכן חכמנו לא גזרו, זה הטעם השני של הרשב"א. והנפקא מינה, יש הבדל בין הטעמים. שמתי כבר את האוכל על האש. אחר כך נזכרתי שבעצם אני צריך לעשות הרבה בשביל החול, ואני רוצה עכשיו לבוא ולהוסיף עוד. עוד תפוח אדמה ועוד גזר ועוד בשר ועוד שום. האם מותר או לא? אם אתה הולך לפי הטעם של רש"י, אסור. אבל אם אתה הולך לפי הרשב"א, בגלל שזה מוסיף עוד טעם, אז מה ההבדל אם זה נעשה בבת אחת או בזה אחר זה? במציאות זה מוסיף עוד טעם ויהיה מותר. זה הנפקא מינה בין הטעמים. המסקנה היא, ולכתחילה, כדי לא להיכנס למחלוקת, שתשים את הכל בבת אחת. בדיעבד זה מותר, כי נוקטים להלכה את הטעם של הרשב"א, כיוון שזה מוסיף טעם, לכן מותר. נפקא מינה שנייה, האדם הזה שם את הכל על האש, והשכן או השכנה באים, שואלים אותו, מה יש לכם פה מסעדה בבית התמחוי? מה שמת פה? כי 10 קילו, מה אתה צריך כל כך הרבה? האם מותר לומר בפירוש, שמתי עוד בשביל שבוע הבא, בשביל החול, או שאסור לך לדבר, אתה חייב לשתוק? זה נפקא מינה בין הטעמים. והמסקנה היא, בלכתחילה אל תאמר. תגיד לו, אנחנו רגילים לבשל הרבה בשפע, ברכת השם. כך אל תגיד לו את הכוונה האמיתית שלך.
בדיעבד, עבר ואמר, כבר הזכיר, אמר מה שאמר, טוב, בדיעבד, מהי דאהבה אהבה, וזה בסדר, מותר לאכול מזה, ואין כאן כנס. המילים שאתה אומר, רואיל מקנאי לאורחים, אלה המילים שנאמרו בפסחים מבב לפי רבה, ושם התוכן, הסוגיה עוסקת בדבר אחר. אדם שבלכתחילה אמר ועשה ובישל רק בשביל החול, אפילו גרם אחד לא אכל מזה ביום טוב, האם מענישים אותו, נותנים לו מלכות, עבר על איסור דאורייתא, או שלא נותנים לו מלכות? זו השאלה. והגמרא אומרת על איבא דרבה, נכון שהוא עשה איסור, אבל האיסור הזה הוא רק מדרבנן ולא מדאורייתא, מדאורייתא הועיל ומקנאי לאורחים. אז כל המילים האלה לשבור את המלכות, שלא ייתנו לו מלכות, אבל איסור בוודאי שיש. כאן אנחנו לא מדברים על איסור דרבנן, אנחנו רוצים להתיר בלכתחילה, והשאלה היא מה הן הגבולות ומתי יהיה מותר גם בלכתחילה. אלה הפרטים שלמדנו עד עתה, ולכן בלכתחילה, כמו שאמרנו, ישים את הכל בבת אחת, בלכתחילה ייזהר שלא יאמר בפירוש אני עושה את זה לחול, אבל בדיעבד מהי דאהבה הבאה. איך? נכון, בתיגון אסור לתגן יותר. כל מה שאמרנו רק בבישול, בתיגון לא. למה? כי מה שאתה מתגן עוד זו עבודה בפני עצמה, לטרחה נוספת. דבר שני, המגש, מה שתיגנת בסיבוב השני, זה לא מוסיף טעם למה שתיגנת בסיבוב הראשון. זה כבר לא משנה, ולכן בתיגון אסור להוסיף עוד, וכן גם לגבי האפייה. גם באפייה, לכמה נראה, אני חייב לעשות רק מה שנחוץ לי, ואין לי היתר לבוא ולהוסיף עוד מגש ועוד מגש, מה שאני יודע מראש שלא אצטרך לו ביום טוב, אלא העוגות האלה או החלה הזו היא תהיה רק בשביל ימי החול. הנה חנמה, שם זה עוד תרחה בפני עצמה, אתה תורח ולש, אתה תורח ושם עוד מגש שני, וזה לא בבת אחת, וזה לא משפר את הטעם. אין שום הבדל בטעם של הלחם או העוגה, אם יש לך בתנור החשמלי מגש אחד, שניים או שלוש, הכל אותו דבר, ולכן שמה אין מקום להתיר, אלא כל הכולה הזו מוגבלת, מצומצמת, אך ורק לגבי בישול. הגמרא מביאה דוגמה אחת באפייה שדומה לבישול. הדוגמה היא, אלה שיש להם תנור מקומר, עש תנור, כמו התנור שמול מוסיוב, שם אם אני שם רק פיתה אחת, או שאני שם בבת אחת עשרה, זה באמת משפר את הטעם. שם יכול להיות, למרות שהוא צריך פיתה אחת, יכול בבת אחת להדביק את כל העשרה, שם זה יכול לשפר. אבל בדוגמה של התנורים שלנו, תנור החשמלי הביתי שלנו, שם זה לא משפר את הטעם, ושם הדבר אסור. מה שהוא לא אמר שיגידו, איך זה משפר את הטעם? איך? נכון שכל פיתה בפני עצמה, אבל המבנה של התנור, המבנה הזה, כשאתה שם הרבה בצק, האחד משפיע על השני, ולכן הפיתה יוצאת יותר רכה, אפויה היטב, רכה וטעימה יותר. אלה הדברים שנראה לכוון רק בדוגמה ההיא היוצאת מן הכלל. אבל היום אין לנו בחצרות לא תנור מקומר ולא שטוח, ואין לנו היום את הדוגמה הזו, כך שכמעט ואין לנו אפשרות להוסיף, אלא שם באפייה אתה צריך לצמצם, או השנה חג השבועות יום שישי, ועל ידי עירובי תבשילין מותר לנו לאפות בבוקר ביום השישי גם בשביל שבת, אז יהיה שוב מותר לך לעשות גם בשביל שבת, אבל הוא רוצה גם לאפות לסעודה רביעית, אסור. בזה אין לו יותר, גם העירוב לא יועיל לו, כמו שאמרנו באפייה, אין לנו את הכולה הזו, מה שאין כן לגבי הבישול. למה שאתה עושה לגבי האמירה, אם הוא אומר שהוא בישל את זה בשביל יום טוב או בשביל יום חול, המהות של האוכל והמהות של המעשה לא ישתנו. מה זה משנה אם הוא יגיד, בישל ליום חול או
נכון, לפי הרשב"א, זה מה שאמרת בדיוק. ולכן, לפי הרשב"א אין בעיה. אבל אם אתה הולך לפי רש"י, עדיין יש מקום לחשוש, יתירו חכמנו בתנאי ש... ולכן, בלכתחילה, לא רק ישמור על זכות השתיקה, כאן על חובת השתיקה, בלכתחילה, שלא יפטפט, שלא ידבר, ואין הבדל בדברים האלה, בין איש לאישה, כל הדברים האלה שווים לענייננו. תכף נגיע. אדם שמנסה לכבות את הגז בדרך של הערמה. הרבה אנשים לא רוצים שהגז שלהם יישאר דולק, לא רק החג, השנה זה החג וגם בשבת. יום וחצי יהיה דולק בחינם, הוא עלול לפשוט רגל, נכון? שלושה שקלים האלו יכול לעשות מהם הרבה דברים. ולכן יש אנשים שבכל מקרה הוא רוצה לכבות, איך? לוקח קומקום, פינג'אן, שם כדי שהמים ירתחו ויחבו לו את זה. הרבה פעמים, ועל פי רוב, המים האלה לא מכבים. פעם הראשונה, ניסה, חלק מזה קצת נכבה, הצד השני נשאר להבה ולא יכל לכבות. הוא לא מתייאש, מנסה פעם שנייה. יש אחד שאני אגיד לך מראש שגם בפעם השנייה זה לא יעזור לו. קוראים לו שמעון פרס. לוזר. שם אני מבטיח לך, גם בסיבוב השני זה לא יחבר. טוב, אבל האדם הזה שהוא שואל אותנו, לא קוראים לו שמעון, קוראים לו אברהם. והשאלה היא, הוא רוצה לנסות פעם שנייה, יכול? תגיד לו, לא, יש כאן בעיה של איסור מבשל. מה הוא עושה? מוסיף עוד 20 גרם מים קרים, המים האלה ירתחו, אולי בסיבוב השני יחבו לו. אבל כאן, בין לרש"י ובין להרשב"א הדבר אסור. לרש"י, כאן זה בטרחה פעם שנייה, הוא טורח עוד פעם. להרשב"א, למה התארנו? בגלל שמוסיף טעם. כשאתה מוסיף עוד בשר, זה מוסיף טעם. במים אין את זה. אם אתה מבשל בבת אחת 1,000 ליטר מים, או תבשל 20 גרם מים, זה אותו טעם. אז כאן, בין כך ובין כך, בין הטעם הראשון בין השני, אין לו היתר לבוא ולהוסיף עוד מים. ולכן, העצה הפשוטה ביותר, אדם שרוצה לעשות את ההרמה הזו, ובשבילו זה הפסד מרובה, 3 שקלים הוא עלול לפשוט רגל, הצ'קים יחזרו אחר כך, אז הוא רוצה בכל מקרה לעשות את זה, שיקח כף סוכר, ימהל, ימיס את זה במים, ואז המים יגלשו, יהיה הרבה קצף, יחנקו את האש, זה הדבר היחיד, זו הערובה, זו הסגולה שיוכל לכבות את הגז, אבל במים לבד הניסיון מראה והיא לא תצלח, הניסיון מראה שזה לא הולך, וכשהוא חלילה מוסיף עוד פעם מים, כמו שאמרנו, הוא נכשל באיסור מבשל שלא לצורך. זאת ועוד, אם אחרי שהצליח לכבות, לוקח את המים האלה, שופך אותם בכיור, הלבדי כול עלמא, הוא עשה עוון בישל שלא לצורך, אין הווה אמינא להתיר. אלא גם אם אנחנו נתיר לבן דאמר את הערמה הזו, בתנאי שיזהר לשתות, להשתמש באותם המים. או הוא, או אחרים. אם הוא שותה רגע תה, הוא לא צריך. בני ביתו מעוניינים תה או קפה, ייתן להם. לפעמים כולם שתו. יש לו אבל תרמוס. שופך את זה לתרמוס, גם כן טוב. עוד שעה, שעתיים משתמש במים האלה, גם זה טוב. או, השנה הזו יום טוב חל ביום שישי. כולנו מכינים מים חמים לכבוד שבת, שמים על המחם, על החנפיה. וכאן, האדם הזה לוקח את המים האלה שחיבה בהם את הגז, שופך אותם לתוך המחם. אז הוא לא ישתמש בהם עכשיו, ישתמש בהם בשבת. גם זה טוב. אבל כשהוא שופך את המים האלה והכל הולך לאיבוד, בזה בוודאי שאין לו על מה לסמוך, הוא עבר כאן על איסור מבשל שלא לצורך, ועל איבד כול עלמא, הדבר אסור. נכון, בהחלט. אם כבר המים של המחם, יש לו 20 ליטר דוד גדול, כבר המים שם רתחו, אתה צודק. יש בעיה, לא יכולים להתיר לו. אלא צריך במקרה הזה להימנע, ישאיר את זה כך כמו שהוא. כל הכולה תהיה, אם אין לו מים אחרים, עדיין לא שם את הדוד של המים החמים,
כך גם לגבי דברים אחרים. רוצה קפה, יכול לקחת מהמים הרותחים האלה. על האש, כן, אני מסכים. אם אשתו מרשה לו, שירתיח את הקפה על האש ויעשה לה ניקיון יסודי. בסדר, בסדר, לא אסרתי, לא אמרתי שאסור, אבל השעון גז הוא יותר טוב. השעון גז הוא יעיל יותר וטוב יותר מבחינת ההלכה. עדיף יותר שיהיה לאדם את החגז, את השעון גז, ולא יזדקק לפטנט השני. הפטנט השני הוא בעייתי יותר מבחינה טכנית ולא כדאי להשתמש בו. יש אנשים שיש להם לפעמים כאבים בפרקים והם משתמשים בבקבוק חם, בקבוק גומי חם, או אנשים זקנים, האדם הזה הזקן, זקן בא בימים, ולפעמים קר לו מאוד. מה הם עושים כדי להתחמם? לוקחים, ממלאים את הבקבוק הזה, בקבוק גומי, ממלאים אותו במים חמים. שוב, הבישול הזה זה לא לצורך אוכל נפש, ולכן גם בבישול לצורך זה יש בעיה. אבל אם הוא שם בבת אחד את הקומקום של המים, כוס אחד היה לתה וקפה והשאר לקח בשביל הבקבוק מים, בזה לבד כמול העלמה יהיה מותר בלכתחילה. וזו העצה שצריך להיעץ לאותו הזקן או לאותו החולה שזקוק לאותו בקבוק מים. איך? כן, אם קר לו, אז יחמם את עצמו מבפנים ומבחוץ, ישתה את התה, וגם וגם, זה מה שצריך לעשות, להורות לו את הדרך של ההיתר, ויש לנו דרך היתר בלכתחילה. בסדר, גם זה. אני עובר לסימן, תקוף דלת, דחין את התבלין כדרכן. המשנה במסכת ביצה בדף י' דלת, המשנה אומרת לנו, שאסור לטחון ביום טוב. יש לנו איסור דרבנן, אסור לך לקחת חיטים ולטחון, לקחת מלח ולטחון. גם אם האדם הזה אומר, תראה, אני טוחן עכשיו את החיטים, את הקמח הזה אני אקח היום ואני אעשה מזה עוגה, לחם, לכבוד החג. גם זה אסור. אבל תבלין, המשנה מתירה לנו בלכתחילה. מה ההבדל? למה חיטים ומלח אסור ולמה תבלין מותר? יש שני טעמים בגמרא. הגמרא מביאה נפקא מינה במוריקה וכו', ומרן הלך בהלכה הזו כדעת הריף והרמב״ם, והם כתבו לנו את הטעם. מה נשתנה המלח מהתבלין? המלח לא מפיג טעם, התבלין מפיג טעם. זאת אומרת, אנחנו מתירים לצורך אוכל נפש בדבר שיש הבדל. כאן יכול לטחון את המלח יומיים קודם וזה אותו טעם. יכולת לטחון את החיטים יומיים קודם והטעם של הקמח זה אותו דבר, זה לא משנה כלום בטעם. ולכן כאן אתה דורש ממנו תקדים בתבלין, אתה לא יכול להגיד לו תקדים, תטחן את זה יום קודם, כי זה מאבד הרבה מטעמו, זה מפיג טעם. לפי המהלך הזה, גם בלי שינוי, מותר לטחון. יש לך את המכתש, בערבית קוראים לו הוואן, אתה לוקח, טוחן את התבלין, ואתה משתמש בזה באותו יום, אין שום בעיה, מותר הדבר בלכתחילה, ולדידן, למרן, גם בלי שינוי. התוספות חששו גם לטעם השני שבגמרא, והרמה הלך בעקבות התוספות והגאות מימוניות, ולכן אפילו בתבלין הרמה הצריך שינוי. לכן אם השואל אותנו אשכנזי, יגיד לו הוא צריך לשנות. אבל לנו לדידם, אין בעיה, גם בלי שינוי הדבר מותר. כך גם לגבי תחינת קפה. פעם היו אנשים ענייני הטעם שהיו אוהבים לשתות קפה, אבל קפה אמיתי, קפה טורקי. לא מה שנקרא היום בסלנג שלנו קפה בוץ. הבוץ הזה כשמו כן הוא. אלא איך היו עושים? היו קונים ממוכר התבלינים פולי קפה, היו קולים את זה על המחבת ואחר כך היו טוחנים את זה. היה להם ריחיים קטנות, היה לו ידית מנואלה, היו מסובבים, יוצא לו קפה טרי טרי חם חם, שמים את זה על האש ויוצא לו קפה טורקי אמיתי בטעם טוב. הוא רוצה לעשות דבר כזה לכבוד החג,
האם התחינה הזו מותרת או לא, מחלוקת באחרונים, האם זה דומה לריחיים הגדולות שהגמרא אסרה משום עובדים דחול או לא, המסקנה היא כדעת המאירי, והמאירי במסכת ביצה כף ג' מתיר, מקל בריחיים האלה, זה לא ריחיים תעשייתי, זה לא דבר שמייעדים אותו לעשות ממנו הרבה, ויהיה חשש שמא יעשה מזה לחול, אלא עושים מזה כמות קטנטנה, ולכן מצד הדין גם זה מותר לכתחילה, כעין תחינת התבלין, או לגבי בשר. אני רוצה לאכול קציצות, אני אוהב יותר את הקציצה, אני לוקח את המכתש, וקוטש, טוחן בזה את הבשר, או הייתה מכונה לתחינת בשר ידנית, מי שזוכר אותה, היה לה ידית גדולה, מנואלה, היה מסובב את המנואלה עד שהיה טוחן, גם זה מותר לך תחילה. אתה לא יכול להגיד לו, כמו שאתה חייב לטחון את החיטים מבעוד יום, תטחן את הבשר מבעוד יום. כי הבשר הטעים, בשר שטחנתי אותו היום. אם אני אטחן את זה יום קודם, גם זה מפיג טעם, מאבד מהטעם הטוב, ולכן כמו שיתירו לנו חכמנו בלכתחילה לטחון את התבלין, כך גם מותר לטחון את הבשר, ולדידן, כמו שאמרתי, בלי שום שינוי, תיקח את המכונה, תכניס את הבשר, תטחן, תעשה, אין שום בעיה, אין שום הגבלה. במה דברים אמורים? תחינה ידנית, בכל הדוגמאות שהבאתי, תחינה ידנית בלבד, אבל על ידי מיקסר, מיקסר חשמלי, הדבר אסור, אין שום יותר. גם לרבות, אם האדם הזה אומר, תראה, יש לי שעון שקע, אני מתכנת את השעון שקע לשעה 10, שהמיקסר ידלק באופן אוטומט, ואחרי רבע השעה יכבה באופן אוטומט. אז אני לא עושה שום עוון, כך הוא אומר לך. תענה לו, אסור, בשום אופן אין יותר בדבר. ולמה לא? הוא שואל אותך, למה את החשמל הזה בבית הכנסת או בבית, אני שם שעון שקע, מדליק, מכבה, אתה אומר לי מותר. למה במיקסר פתאום אתה אומר לי אסור? מה נשתנה המיקסר מזה? תענה לו. כשהמיקסר דלק, היה ריק, הסתובב המיקסר באופן חופשי, הוא צרח מעט זרם. כשאתה דוחס בתוכו את הבשר, המנוע מתאמץ, ואתה מגביר את עוצמת המנוע, אתה מגביר וסוחט עוד זרם חדש, ולכן הדבר אסור מדרבנן, משום מוליד, אין היתר בדבר, כך גם לגבי התבלין, ולכן גם על ידי שעון שקע לא יתרנו בדבר. אם אתה רוצה לשמוע טוב את ההבדל בין מה שהיה קודם לעכשיו, תקשיב לקול של המנוע. אתה שומע איך שהמנוע מתאמץ, גונח, כדי, אפילו אדם שקודח במקדחה, הדלקת את זה, זה מסתובב על ריק, הוא לא מתאמץ, הוא לא צורך הרבה זרם. אתה מתחיל לקדוח באבן או בביטון, אתה שומע איך שהמנוע מתאמץ. לא רק מתאמץ, לפעמים הוא צורך יותר זרם, וזה עושה פתאום קצר. אתה שואל, למה קודם לא היה קצר? כי קודם היה מעט זרם. התחלת לאמץ את המנוע הזה, צרך יותר זרם, אין לו שלוש פאזות, נהיה קצר. אתה רואה בחוש בדברים האלה, שהמנוע לפעמים גם מתאמץ, וממילא הדבר אסור. למה הדבר דומה? יש לי מעברר דולק מבעוד יום, אבל הוא דולק על חלש, נהיה חם מאוד, אני רוצה שיעבוד במקום מספר 1, מספר 3. האם יעלה על הדעת לבוא ולשנות ממספר 1 ל-3 בשבת או ביום טוב? חס ושלום. אתה לא יכול לומר, בלב אחי זה צורך זרם, אז אני ביום טוב רוצה להוסיף עוד קצת, כמו שמותר להגביע את הגז, שיהיה עוד אש, אז גם זה לא דומה. שם הלהבה, מה שהתחלת, הלהבה הראשונה היא שמדליקה את השנייה, וזה המשך, אתה מוסיף לו עוד גז. פה לא, פה זה זרם חדש, הזרם הראשון לא בא מהזרם הקודם, זה זרם חדש. אז כמו לסובב את הכפתור של המעברר מאחד לשלוש, אסור, בדיוק אותו דבר, גם פה אין היתר לבוא ולטחון את הבשר, בשום אופן אין היתר, גם על ידי שעון שקע,
כך הוא הדין גם לגבי אדם שעומד ליד הרמקול. אומר לך, הדלקתי שעון שקע, ואני רוצה לדבר ברמקול ביום החג. למה אסור? השעון הדליק לי את זה, הכל אוטומט. אבל כשהשעון הדליק היה מעט זרם. כשאני בא ומדבר, אני צורך הרבה יותר זרם ולכן אסור. מי שרוצה לראות את הדברים בחוש, שיבוא יישב כאן ויראה ליד הרמקול. יש פה מנורות. כשאני לא מדבר, יש רק מנורה אחת דולקת. כשאני מדבר, אתה רואה את צריכת הזרם שעולה עם המנורות, ולכן אסור לנו לדבר ברמקול ביום החג, גם על ידי שעון שקע. אז כמו הרמקול, אותו דבר גם לגבי המיקסר, שניהם שווים בעניין זה. כך גם טלפון, מכשיר קשר, גם בהם יהיה אותו כלל. הרבה פעמים בצבא או במשטרה, הקשר פתוח, דולק. ואני הקצין, שואלים אותי שאלה, אבל אני יודע זה לא פיקוח נפש. הוא מדבר לא לעניין האדם הזה. אל תענה לו. אתה לא יכול לומר, בלב אחי הקשר פתוח, אז מה יש אם תענה לו? לא, כשאני מדבר, אני צורך יותר זרם, וזה לא משנה אם זה זרם שמחובר לחשמל הזה, זרם שמחובר למכונית, זה לא משנה. כל הדברים האלה אסורים לגמרי מכל וכל, הן בשבת והן ביום טוב, ולכן אסרנו להפעיל את המיקסר גם על ידי שעון, אסרנו לבוא ולטחון את הבשר הזה, בשום אופן אין יותר, כך הוא הדין גם לגבי עמידה ליד מעברר ביום שבת או ביום טוב. פעמים רבות אדם בא מן הדרך, עייף, מזיע, אבל יש לו ברוך השם בבית, יש לו מעברר דולק. מה עושה האדם הזה? רץ מיד למעברר כדי לעשות לעצמו נחת רוח, לשאוף מעט אוויר. גם זה אסור, אין לו יותר לעשות את זה, צריך לשמור מרחק. ולמה? בדקו לנו מכון התקנים את השאלה הזו. מה מתברר? כשהמעברר הזה זורק את האוויר ואף אחד לא עומד לידו, המנוע צורך מעט זרם, המנוע לא מתאמץ. כשאתה נצמד לידו, המנוע צריך להתאמץ כדי לדחוף את האוויר. אז קודם הייתה צריכה מועטת של זרם, כעת יש צריכה מרובה, ולכן אסור לך להיצמד ליד המעברר הזה, והדין הזה לא רק לגבי שבת, אלא גם לגבי יום טוב. אתה רואה שרשרת של דוגמאות שהבאנו, שכולם שווים, ובראש הפירמידה הדוגמה שלנו, לגבי תחינת הבשר ביום טוב. כן. לכתוש, כן. כן, מותר. מוכתש. אין בעיה, מותר. הכלל בידינו, אין תוחן אחר תוחן. לא, זה לא תחור. אני לוקח את האגוזים, האגוזים. מייבד מהטעם. טוב. אז יהיה מותר. יהיה מותר, לצורך הזקנים יהיה מותר. הבעיה היא עד איזה גבול לכתוש את זה לגמרי או לא. יש תוספתא שמדברת בזה לגבי שבת. העתיקו זה הפוסקים, הרמ"א כתב את התוספתא הזו בסימן שכ"א למעלה. טוב, להלכה כאן אצלנו לענייננו יש צעד להתיר להם, שוב, במכתשת ידנית. לא במיקסר. כן, לדידם, אין צורך בשינוי, מרן הלך בעקבות הריף הרמב״ם, ולכן גם בזה יהיה מותר, אין איסור בדבר. בסדר, אם זה מפיק טעם, כמו שאמרת. אין בעיה, אין בעיה, כן. זה וזה גורם מותר, כל הכולה הזו רק לגבי דעבד ולא בלכתחילה. זה א', ב', פה זה לא זה וזה גורם. פה אתה יודע מראש שייווצר זרם חדש, ולכן כשהאדם הזה שואל בלכתחילה, אומרים לו אסור. כך הוא הדין לאדם כבד השמע. לפעמים הבטריה לא כל כך טובה, הוא לא שומע טוב. מה הוא עושה? הוא מגביר, יש לו כפתור. הוא יכול להגביר את המכשיר, ועל ידי זה
הבטריה תנוצל יותר והוא ישמע טוב. שוב, כמו להדליק ולכבות את מכשיר השמיעה, אסור לא רק בשבת, אסור גם ביום טוב, גם להגביר את העוצמה, גם בזה יש לנו בעיה, יהיה היתר בלכתחילה על ידי גוי. או שיחליף לו לגמרי את הבטריה, גם כן יהיה מותר. זה לא תמיד יועיל לו, מה שהוא מקביע את זה, זה לא תמיד פתרון. יש לו עוד בטריה, יגיד לגוי שיחליף לו. לצערנו יש הרבה גויים במדינה שלנו, גויים רוסים וכו'. או שעל ידי גוי זה יהיה שבוד ושבוד במקום מצווה, כדי שיוכל לשמוע דברי תורה וכן הלאה, זה יהיה מותר. אבל שהוא בעצמו יבוא ויגביע את זה, יש מקום לחשוש בדבר. ביד לא, במרפא כן. כן. לא הם. לא הם. אני עושה כאן מוליד. אני מוליד כאן, מוציא החשמל. זה לא משנה אם הם מייצרים או לא. אני כאן, במכשיר הזה, אני שרפתי עוד זרם. כמו שמרן כתב לנו בסוף סימן שינח, אסור לקחת תולעת משי, להניח אותה תחת הצילי ידיו, כי הוא מוליד על ידי זה בחומו את חוטי המשי. מזה למדו הפוסקים את כל הנושא של מוליד זרם, תראה תשובה ציציל עזר בשאר האחרונים, ולכן אין צד היתר גם בדברים האלה, ומן הראוי להחמיר בדבר. במקום שאין גוי, מתו כל הגויים, אין גוי, הרב אוירבך התיר לאותו אדם כבד השמע, התיר לו להגביר את המכשיר. הוא אומר שאין איסור, יש צד כולם. אבל הרב דיבר במכשיר הישן. מה הדין במכשירים החדשים? אני לא יודע, אני לא מכיר איך המכשיר החדיש עובד. היום יש מכשירים שעובדים בצורה אלקטרונית, המכשיר הישן היה עובד בצורה אחרת. אינני יודע אם גם בחדיש יהיה אותו דבר, אולי יש איזה חוט שמתלהט, אני לא יודע, יכול להיות אולי שיהיה שינוי, צריך לבדוק את העניין יותר לעומק. כן, הדבר השני לגבי המכשירים שכדו הזכיר, המכשירים הדיגיטליים. כן, המכשירים האלה שיש יותר שיחת חשמל, באמת יש יותר, אבל במכשירים הדיגיטליים, גם אם אני משאיר אותו דלוק בלי להקליט ובלי לשמוע, המטריה נגמרת אותו דבר אם להקליט בלי לשמוע. בסדר, זה אותו דבר. אז ממילא הזה אולי יהיה יותר להקליט יכול להיות יכול להיות שבאותו המכשיר, לאותו כבד השמע, נכון, אם אין גוי. לא, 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 להקליט ודאי שלא. אין לי בזה הצריכת חשמל, אין לי בזה... אין, הווה אמינא. אם אני משאיר אותו דלוק בלי להקליט, או אם אני מקליט, זה לא משנה, מה עולה חשמל, זה אותה צריכת חשמל. אסור, אין יותר. אנשים רבים נהנים מאוד מליל הסדר, אבל הם רוצים הקלטה גם. אז אומר לך הבן, אומר, אני אשים במגירה שעון שקע, ואני אשים את המיקרופון והטאפ, בשעה שמתחילים את ליל הסדר, 8 בלילה, יתחיל להקליט את הכל, שאין לנו מזכרת. גם זה אסור. שוב, גם כאן, גלי החשמל עולים ויורדים בו, זה א', הבעיה הראשונה. ב', כשאני מקליט על קלטת, יש בזה מכה בפטיש. אתה הקלטת על דבר זה וזה, יש כאן איסור גמור, ולכן אין הבדל אם זה דיגיטלי או לא, את הבעיה של המכה בפטיש בסרט, בהקלטה, בכל מקרה יש, ולכן תאמר לו, אין היתר לעשות כן. אני הכרתי משפחה שהם בכל ליבם, בכל נפשם רצו לעשות את זה, והם עשו את זה בצורה הכי יפה בהיתר. מה הם עשו? הם ביקשו מכל בני המשפחה, בנים, נכדים, נינים, יחד עם הסבא והסבתא, פסח שני, אמרו להם, תבואו כולם מוזמנים, כמובן, כן, מחר בלילה, כמובן, בלי שם, לא אמרו חלילה קידוש, הם יודעים הלכות, הם לא אמרו שם שמיים לבטלה, אבל שרו את כל ההגדה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, והסרידו את הכל בווידאו, לא רק הקלטה. לבשו את הבגדים לפי המסורת של יהודי אפגניסטן, יש להם את הגלימה המיוחדת ושמו את הכל, עשו את הכל, אפילו היה הדלקת נרות, אפילו הסבתא הדליקה את הנרות, בסדר, יעשו את הכל בהיתר, למה לא?
ישירו ביחד, ואיש העמדה לאבותינו ולנו, ואם הם רגילים לתרגם תפסיר, אמרו גם שניים מקרא ואחד תרגום, שיעשו, למה לא? הכל בהתר ולא באיסור. אבל בליל הסדר, יום טוב, חס ושלום, אין היתר בדבר, עשו דבר כזה בדיעבד, אם הוא ידע ועשה את זה במזיד, צריך למחוק את הקלטת, גם בדיעבד אין היתר. אם הוא שגג, לא ידע, היה פלח מבחינת ההלכה, ועשה מה שעשה, אז בשוגג רוצים להעתיק מזה, יכול להיות אולי שבדיעבד יהיה מותר. אבל אם זה פסח שני, כשר למאדרין מן המאדרין. ולכן, אם אומרים לך שזה התוכנית, זה הרצון שלהם, תגיד להם, למה תעשו באיסור? חכו עד מעט, יש פסח שני, נעשה את הכל בנחת. תגיד להם, ליל הסדר עייפים, קשה לנגן הרבה. פסח שני, לא עייפים, לא עובדים קשה, אחרי הכל, תביאו לנו מצות, תביא לו אש תנור, במקום המצות של הרב שרבני, תביא לו, מידידנו, תביא לו ממול מוסיוף, תביא לו פיתות, הפיתות האלה יראו בתמונה כאילו מצות, יש אפשרות לעשות את הכל ביתר, ותעשה קלטת וידאו, הכל יהיה מותרים לכם. כן. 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 ליל תדבר. בסדר. יבוא מחר בבוקר המשיח, נשאל אותו מה אנחנו עושים. כן. בעזרת השם. דרך אגב, האחינו האשכנזים, מחר אחר הצהריים, אומרים וידוי בתפילת המנחה. תראו בלוח של הרב טוקשינסקי, הם נוהגים לומר. אנחנו לא נוהגים לומר מחר וידוי, אלא גם במנחה, לא רק ביום שישי פטורים מהוידוי, אלא גם מחר במנחה אחר הצהריים, לדידן, מעיקר הדין, אנחנו פטורים, ומי שהתפלל עם האשכנזים וטעה ואמר וידוי, יש לו על מה לסמוך, לא צריך בשביל זה. הטענה של הפוסקים שאומרים שצריך לומר וידוי, הטענה היא כך. בשביל מה אתה פותר מאמירת הוידוי? זה יום טוב שלו, צריך להביא קורבן פסח. את הקורבן פסח אפשר להביא רק ביום, אי אפשר להביא את זה בלילה. בלילה זה עדיין לא יום טוב שלו. לפי המהלך הזה, אפילו אבי הבן צריך לומר תיקון חצות, תיקון רחל עם וידוי. למה? יום טוב שלו ממתי מתחיל? רק מהיום. ביום יש מצוות ברית מילה ולא בלילה. זה המהלך החשיבה. אז אם בלילה אפילו אתה אומר זה עדיין לא יום טוב, קל וחומר מחר י' ג', מחר זה ערב פסח שני, מה שייך להגיד לפתור אותו מהוידוי? זו הטענה, ולכן הם נוהגים לומר וידוי. אנחנו לא נוהגים, סוף סוף זה כעין יום טוב, אי ערב, אי בוקר, יום אחד, ולכן יש כבר את ההערה של פסח שני, כבר מחר אחר הצהריים, ולכן אפילו אלה שמתפללים מנחה גדולה, גם המתפללים כאן בשעה שתיים, גם אתם פטורים מאמירת הוידוי, אין חובה. שוב, גם בערב ל"ג בעומר, שבוע הבא, יום שני במנחה, גם אז אנחנו לא אומרים את הוידוי, קל וחומר ביום שלישי שלא אומרים את הוידוי. כל זה מנהג בעלמא, זה לא דין, לא חובה, אף אחד לא מחייב אותך. למה לא? תשים, אם נשאר לך חבילת מצות, תשים על השולחן בליל שבת. לא מחר בלילה, ליל שבת, כן. אבל אתה כהן, צריך להיות בכוננות, מחר תקבל צו 8, מלך המשיח יזעיק אותך מיד. אבל צריך ללמוד, סדר קודשים, טהרות. הזמן קצר והמלאכה מרובה. החפץ חיים היה כהן, רבנו ישראל מאיר הכהן. הוא בעצמו היה משנן הרבה את סדר קודשים טהרות, וחיבר גם ספרים על זה, והיה מעודד מאוד את אחינו בני ישראל הכהנים, שעשו מאמץ ללמוד תמיד סדר קודשים טהרות. אתה מוזמן כל יום בשעה 5, מורנו ורבנו הרב מאיר מלמד את המסכת. ברוכים הבאים ממחר, רבי חנניה מן הקשה אומר.